חי, אני פה, לא לדאוג. אהלן תומר. היי תומר. אהלן. אז מה, אבל אתה גם מחבר אותנו, כן, ניב? אתה מנסה. ניב וגנר פה באלטה מנסה לחבר אותנו, ואז גם תראו אותנו, אבל לא חשוב, יותר חשוב שנראה את ולדי כולם. תומר שכרגע אמר שהוא פה, אז הוא מנהל את הרכש בחטיבת תעופה, שגם הוא החליט שאג'ל מתאים לא רק לתוכנה ולפיתוח, אלא גם לרכש, אז אני מאמין שהוא צודק. אז זהו, השעה 5:02, ולדי ריבקין מארספן, תכף יראה לנו את המצגת שלו, נמצא פה אסף אורן, שהיום הוא עובד גם עם אורנטק ובעוד דברים, אבל כשהוא היה מנהל התוכנה בארספן, אז הוא הביא לשם את האג'ייל והסקראם, וולדי היה אצלו סקראם מאסטר, בינתיים ולדי גם מוביל האג'ייל בארגון. זהו, ולדי, אני אעביר לך את הבמה. אהלן, נעים מאוד, תודה שבאתם. ככה, למרות המתח גם אני הגעתי. זה פשוט היו פקקים בדרך, האלקטרונים קצת. אז אוקיי, אז כמה מילים על עצמי. היום אני מנהל ריליס תוכנה בחברת ארספן ומוביל את האג'ייל בחברת ארספן. קיבלתי את זה באמת ממורי ורבי, קודמי בתפקיד, אסף אורן, שהיה אצלנו מנהל מחלקת תוכנה. מה שנקרא, קיבלתי מידיו את התפוח אדמה הלוהט הנחמד הזה. כמה מילים עליי, אני באר שבעי, ככה מדבר איתכם בתוך ממד שבו אני כבר מעל 8 חודשים עובד, מאז שהקורונה התחילה, נשוי למרינה ואבא ל4 ילדים, חובב ריצה וטיולים, עושה מילואים בכיף, גם בגיל שבו כבר אנשים פורשים, וזהו. עכשיו... ולדי, את הריצה אתה עושה בספרינטים, כן? ספרינטים וגם במרתונים. בינתיים הגעתי לחצאי מרתונים. בכל אופן, אוקיי, עכשיו כמה מילים על הארגון שבו אני עובד, חברת ארספן נטוורקס, שהמיקום הפיזי שלה, למרות שהוא כבר היום באמת לא חשוב, למדנו את זה כולנו אחרי כמעט שנה של קורונה, אבל המיקום הפיזי של הבניין זה קריית שדה תעופה, אל מול נתב"ג. החברה עוסקת בבניית תחנות בסיס לטלפוניה סלולרית, היום זה כבר הרבה יותר, לפתרונות למשל end-to-end, גם בתחום ה-4G וגם בתחום ה-5G, עכשיו אנחנו נכנסים ובונים שם פתרונות virtual run וגם פתרונות embedded והכל מהכל. יש לנו מחלקת תוכנה, למעשה מחלקת תוכנה גדולה אחת שמפתחת את התוכנה של הפתרון הזה. יש לנו כמה מיקומים בעולם, אבל באמת אני חושב שעד היום אנחנו בישראל, אנחנו הסניף הפיתוח הגדול של חברת ארספן, שבה גם רוב התוכנה שלה מפותחת, וגם החומרה מפותחת אצלנו, חומרה ו-FPGA וכן הלאה. אני בחברה הזאת כבר כמעט 5 שנים, עשיתי במסלול החל מראש צוות תוכנה, סקראם מאסטר במספר סקראמים, למשך שנים באמת, ככה שעברנו את הטרנספורמציה האג'ילית כארגון, גם כארגון תוכנה וגם כארגון R&D בכלל, ולא רק. והתחלתי אחר כך להוביל ריליזים, ואז באמת קודמתי להיות ריליז מנג'ר, ולקחתי את הובלת אייג'ל על עצמי לפני כשנה. אוקיי, עכשיו יופי. עכשיו כמו כולנו, אני ככה הייתי מתכנת, ראש צוות תוכנה, ותמיד נתקלתי בבעיות דומות, בארגונים דומים, בארגונים שונים, והרבה שנים ככה טעיתי מה באמת הפתרון הזה, עד שפגשתי את הגישה הזאת שנקראת אג'ייל, שלי עזרה לעשות סדר, איך אפשר לפתח בצורה טובה, לתכנן, לדלבר על התכנון, איך אפשר לתכנן ולדלבר על פי התכנון, שזה בעצם סוג של כסף. זה דבר בין אולי הכי קשה שקיים, זה מאבק תמידי, זה מאבק תמידי, אבל זה משהו שהוא אפשרי.
ועומד מאחורי זה הרבה מאוד עבודה, הרבה מאוד קונספטים. בואו נתחיל ככה קצת לדבר עליהם. האג'נדה שהכנתי לשיחה של היום, אני בהחלט מעדיף ומעודד אתכם שזאת תהיה שיחה ולא רק הרצאה. זה קצת על מה זה בכלל אומר Agile Leadership, כמה מילים על מה אני עושה ועם מי אני עובד בארגון איירספן, קצת על הערכים ועל העקרונות, אחר כך קצת על איך אפשר לגרום ל-empowerment של אנשים ושל צוותים, נדבר קצת על עקרונות של feature ownership ושל self-assessment, נדבר על שיפור מתמיד, שזה פחות או יותר גולת הכותרת של המאמצים שלנו, ואני מאמין בזה שאפשר לעשות את זה גם בכל ארגון, רטרוספקטיבות בכל מיני רמות, נדבר קצת על ה-quality, ניגע בזה, נדבר על continuous planning, continuous execution, וככל שניתן יהיה וככל שהספקתי להתארגן, גם נביא קצת דוגמאות. אוקיי, בואו נתחיל. קודם כל קצת על ה-Agile Leadership. עם מי אני עובד? אז התשובה היא, אני עובד עם כולם. אמנם אני פיזית נמצא ומדווח למנהל התוכנה בחברת איירספן, אבל אני עובד עם כולם, עם צוותי הסקראם הרבים, עם מנהלי הפרויקטים, עם צוותי הבדיקות. ולדי, רק שאלה אחת שתיארת קצת הארגון ועכשיו אתה עובר לעבודה שלך, על כמה בערך צוותים, קבוצות מדובר? זה 3 צוותים, 5? מה גודל הארגון? היום בתחום ה-4G אנחנו מדברים על סדר גודל של בערך נשאר לנו כ-20 מפתחים, זה בערך 3 עד 4 צוותים סדר גודל, ובתחום ה-5G מדובר כאן על כמעט 18 צוותים, סדר גודל של 150 איש, אבל בכלל בישראל באיירספן יש לנו סביבות ה-300 איש, זה כולל גם מחלקות חומרה, ויש לנו גם את הצוות FPGA, שהוא למעשה כלול במחלקת חומרה, והוא גם עובד ב-Agile ובסקראם, זה בערך הסדר גודל. יש לנו עוד כמה עשרות מהנדסים, זאת אומרת שכבר כלולים בתוך מה שאמרתי, שהם למעשה עובדים באיירספן אינדיה, בשתי מקומים, בבנגלור ובמומביי, הם חלק לגמרי אינטגרלי בתוך המבנה והארגון התוכנה שלנו, בסדר? אוקיי. ולדי, אפשר לשאול בבקשה, אז כל הארגון עובד באותה שיטה? כל הארגון, תראה, יש חלקים בארגון שאליהם עוד לא נכנסתי. יש לנו ארגון ב-UK, ששם מפתחים עוד איזשהו חלק של Network Management System שלנו, אנחנו חברת נטוורקינג, כן? ועוד איזשהו משהו, אבל כל מה שאני סיפרתי, כן, עובד באותה שיטה. כמובן שכל הזמן צריך מאמצים על מנת לעשות את זה, על מנת שזה יקרה, כי כל פעם שקולטים, מקימים צוותים חדשים וקולטים אנשים חדשים וקולטים סקראם מאסטרים חדשים, צריך לחנוך אותם, להביא אותם לבסיס משותף, לעקוב, או מה שנקרא, לדבר איתם ולשמוע איך הם מממשים את זה, אתה יודע, לנווט את הדרך של אותם אנשים ושל אותם צוותים, אבל בהחלט המטרה היא שכל הארגון יעבוד באותה שיטה. אותה שיטה, אותם ספרינטים גם, אותם ספרינטים. אותה שיטה, אותם ספרינטים, וכן. אוקיי, בואו נתקדם. אז עם מי אנחנו עובדים? אנחנו עובדים, אמרנו, עם צוותים, עם מנהלי פרויקטים, עם אנשי בדיקות ואינטגרציה, all over, זאת אומרת, יש לנו גם ארגון SVG, שזה System Verification Group, שזה גם כן כמה עשרות אנשים, שכל תכליתם זה לבצע בדיקות end-to-end, קרוב מאוד לסביבת הלקוח, או בעצם שהם אלה שמדמים את סביבת הלקוח אצלנו, והם למעשה הם ה-customer, כן, הלקוח הראשוני של R&D, לפני שהם מוצאים את הפרודקט הזה החוצה ללקוחות, אז גם איתם. הוא עובד כמובן עם המנהלים של התוכנה, עם מנהלים של החומרה, עם קבוצת ה-quality בארגון, עם קבוצת ה-customer support, עם קבוצת ה-HR, ועם מנהלת ה-HR, מנהל הסייט, ולמעשה, מה שכתוב פה למטה, putting no boundaries, אני רואה את עצמי כמישהו שיכול בכיף לדבר עם כולם, וכולם
עושים רושם שנהנים גם לדבר איתי, וככה אנחנו יכולים להזיז את הספינה הגדולה הזאת בכיוונים שכולנו רוצים לראות אותה זזה. כמה מילים על ערכים ועקרונות. אז בשביל לבצע שינויים בארגון ולבצע למעשה שיפור מתמיד, אז אני צריך כלים או שותפים או פורומים כאלה ואחרים של אנשים שיוכלו בעצם לחלוק איתי את המחשבות ולקחת אקשן אייטמים וככה להוביל לשם. אז יש כל מיני פורומים וכל מיני פגישות שאני מקיים עם הסטייק הולדרים שסיפרתי לכם מקודם, שבין השאר יש איזשהו צוות שהוקם כבר לפני כשנתיים, מי שהקים אותו דווקא לא נמצא כאן, אבל מי שהוביל אותו בזמנו זה היה אצלנו מנהל מחלקת סיסטם שפרש מאז דובי קימברג, וזה פורום שאנחנו קראנו לו IDQ, Improved Development and Quality, שלמעשה כמו שבנינו אותו מההתחלה, אנחנו אמרנו אוקיי, אנחנו רוצים להשתפר, איפה הכי כואב לנו, מה הטענות הכי גדולות שעולות ועולות ועולות ואף פעם לא מצליחות להתכנס, אז בזמנו גילינו שהבעיות הן למשל הרגרסיות שנכנסות לגרסת התוכנה. ואז אמרנו, אוקיי, מה הסיפור, איך אפשר לשפר? החלטנו למשל שאם אנחנו נשב פעמיים בשבוע, חצי שעה, עם מנהלי הבדיקות, ונשאל אותם, מנהלי בדיקות עיקריים, ספרו לנו מה הרגרסיות שמצאתם מהפגישה הקודמת, והם יראו לנו את הנושאים, ואנחנו נדע להתפקס ולפתור אותם ולתפור אותם. כמה שיותר מהר, אז הבעיה הזאת תיפטר. לכן אחרי כמה שבועות וכמה חודשים שעבדנו ביחד, גילינו שזה אפשרי והדברים משתפרים. ואחר כך הרחבנו את הפורום לעוד אנשים, ואנשים ראו שזה עובד טוב, ואפשר לקדם דרך הפורום הזה כל מיני אג'נדות, דוגמת האג'נדה הקודמת שסיפרתי לכם עליה, וככה אנשים נוספים הצטרפו. למעשה אנשים שבעצם מראש יש להם סוג של רוח אג'ילית, הם רוצים לשתף פעולה, הם רוצים לקדם דברים, הם רוצים לשפר ולהשתפר, והם באו והתווספו לפורום הזה. אז היום הפורום הזה מונה אנשים מכל מיני דיסציפלינות בארגון, יש שם נציגים, כמו שאמרתי, מבדיקות, ויש שם נציגים מבדיקות מחוץ ל-R&D ומתוך ה-R&D, יש שם אנשי quality, יש שם מובילים כמובן של קבוצות התוכנה, ויש שם מנהלי פרויקטים, ואני מוביל את הפורום הזה בצורה שבועית, יש לנו ישיבות, פגישות, יש לנו מין backlog שאנחנו לוקחים אקשן אייטמים משם ומעוד כל מיני פורומים בארגון כמו רטרוספקטיבות השונות שאנחנו מקיימים, נגיע לדבר עליהם, וככה אנחנו עובדים. ולדי, אני יכול לומר משהו? כן, כן, ודאי. א', זה אולי מובן מאליו, אבל לא אמרנו בפתיחה, שכבר כל הצוותים עובדים בסקראם, כן? יש פה כל הצוותים שוולדי הזכיר עובדים בסקראם, וכל מה שאתה מתחיל לדבר, זה בהנחה שכבר הצוותים עובדים בסקראם, איך הארגון כל הזמן משתפר, זה אחד. שניים, ולדי, כל הפורום פה, אני רק אומר לך, זה אנשים שהם כבר די מקצועני אג'ייל, וההיילייט של המצגת שלך, זה אולי משהו שקצת בסוף, זה איך עושים תוכנית שנתית, איך אתה מתכנן את 2021, מחלק את זה לרבעונים, ואיך הקסם הזה, שבסביבה קרו הרבה שינויים, מצליחים לתכנן מעבר לספרינט ואפילו מעבר לרבעון. אז כל מה שאתה מראה בדרך זה כלים להגיע לשם, אני חושב. על הכיפק, על הכיפק. אז בואו נמשיך ונתקדם. מה אנחנו צריכים? אז בסדר, אז על הדרך, ובכל העבודה הזאת עם כולם ועם הפורומים השונים שיש לי, או שיש לנו בארגון, אנחנו על הדרך גם בונים ומשנים את המודל של העבודה. מקימים פרויקט חדש, טכנולוגיה חדשה, עושים טעויות כאלה ואחרות וכל הזמן משתפרים, חושבים על איך אפשר לעשות תכנון מתמיד, איך אפשר לעשות execution מתמיד, איך אפשר לעשות quality טוב יותר, זה ככה כל הזמן על האג'נדה. ומילה אחת חשובה על נושא שהוא מאוד מאוד חשוב, שהוא אפשר לומר אפילו אחד גולות הכותרת מבחינתי של התהליך, זה הגישה. וככה שמתי פה איזו תמונה נחמדה שאומרת attitude changes everything. אני חושב שמאוד מאוד חשוב, והמטרה שלי בכל פגישה שאני מייצר, זה ליצור אזור נוחות, שאנשים ירגישו בו נוח, להעלות דברים, להוציא דברים, לדבר על דברים, על דרכי שיפור, מה דרוש שיפור,
על אווירה טובה, על אווירה של לא להאשים אחד את השני, אלא גם אם משהו כואב, גם משהו מפריע, להציף, לדבר על זה, ולקבוע ביחד איך אפשר לשפר. אוקיי, בואו נדבר על הכלים. אחד הבעיות שנתקלנו בהם כשעברנו לאחרונה, דווקא אוקיי, בטח עשינו את זה גם בעבר, אבל גם לאחרונה נכנסנו לפרויקט עצום בגודלו, עם יותר מ10 צוותים, כן, כבר היום מדובר בין 16 ל-18 צוותי סקראם, שצריכים להיות שותפים שם מכל צבעי הקשת ומכל הדיסציפלינות שיש לנו בפיתוח. ובעצם עלתה שאלה, מה עושים? אין מספיק מנהלי פרויקטים בחברה, ומה לעשות שיש נושאים שעל מנת להוביל אותם צריך גם איזשהו ריכוז ועבודה ניהולית. ואין מספיק מנהלים על מנת לבוא ולהגיד שכל פיצ'ר שמתפרס על יותר מצוות אחד, יהיה איזשהו מנהל פרויקט שיוביל ויוודא שדברים לא נופלים בין כיסאות, והשינויים כאלה ואחרים נלקחים בחשבון, ועיכובים מדווחים החוצה וכל הדברים האלה. חשבנו איך כן אפשר לפתור את הבעיה, כיוון שכשלא עושים את זה, אז דברים בהכרח כן נופלים בין כיסאות, ריליזים שלמים כן מתעכבים, ולוחות הזמנים מתעכבים מן הסתם. ואז משם הבנו שכדאי להציע מודל כן, מהפכני וחדשני, סתם אני צוחק כאן, אבל איזשהו מודל שנקרא לו Feature Owner או Feature Master, שבו אנחנו באים ואומרים, תראו, אנשים שעובדים אצלנו בחברה הם אנשים טובים, מנוסים, אנחנו משקיעים מאוד בלסנן אותם, כן, לא יודע מה, בחברת איירספן, אולי גם בחברות אחרות עושים את זה, משקיעים אצלנו המון בסינון האנשים ולגייס את הכי טובים וככה. ואני מאמין שאנחנו יכולים, לאנשים האלה, הם מהנדסי תוכנה והם מהנדסים מנוסים, ואנחנו יכולים, איך אומרים, לתת להם ולצפות מהם לבצע לא רק כתיבת קוד או כתיבת דיזיין, אלא גם משימות לידרשיפ כאלה ואחרות בתוך מחלקת התוכנה או בתוך ארגון ה-R&D. וכמובן שזה יכול להוות גם פלטפורמה לקידום אפשרי או לקידום עתידי של אותם אנשים לפוזיציות של סקראם מאסטר, טים לידר וכהנה וכהנה, וגם כמובן לנצל את היכולות המצוינות שלהם לבצע את הקסם הזה. אז החלטנו להציע את המודל הזה שנקרא Feature Owner, או יש כאלה שקוראים לו Feature Master או Feature Leader, שבו באמת אותו מהנדס שיקח את זה, כן, כמובן שחלק מהקפסיטי שלו ילך לשם, לאותה תקופה שהוא יבצע את הדבר הזה, אבל הוא בעצם יהיה זה שהוא אחראי לוודא שהפיצ'ר, גם כשהוא מתפרס מעבר לגבולות צוות הסקראם שלו, הוא יהיה בעצם אחד שיתוכנן ויבוצע בצורה האפקטיבית ביותר, ובכך שגם התהליך התכנון שלו ותהליך האקזקיושן שלו, כל מה שצריך לקרות שם יקרה, כן, בצורה מסונכרנת ומתואמת והכי אפקטיבית שניתן. כמובן שכל הסטייק הולדרים מסביב צריכים להיות שם לרשותו ולשירותו, על מנת לעזור לו ולהבטיח שהוא באמת יצליח בתפקידו, לחנוך אותו וכן הלאה. יש כאן גם כן איזושהי תמונה נחמדה שמצאתי, I've always wondered why somebody didn't do something about that. Then I realized I'm somebody. וזה בהחלט הגישה שאנחנו מנסים לקדם כאן. מישהו רוצה לשאול משהו ככה? לשאול את הציטטה הזאת, ולדי. לשאול את הציטטה. ולדי, אני הייתי רוצה לשאול, אני לא יודע אם תדבר על זה, אבל לגבי הכלים עצמם, באיזה מקום? מה השאלה עוד פעם? באיזה כלים של ניהול, לצורך העניין, משימות אתם עובדים? אנחנו עובדים בג'ירה. אם אתה תדבר על זה בהמשך. אנחנו עובדים בג'ירה. כן, אנחנו עובדים בג'ירה, אני יכול פה לתת איזה דוגמה, הנה הג'ירה שלנו, ויש לנו פה, לא יודע מה. ואם אפשר לשאול, בג'ירה, אתם משתמשים באדונים מסוימים בשביל ניהול של משימות ברזולוציה יותר גבוהה? כלומר... תראה, מה שאני מראה לך פה, אתה רואה את המסך שלי? מה שאני מראה לך פה, שככה נראה לוח ג'ירה של צוות סקראם מסוים,
אנחנו כבר נמצאים ביום ולדי, השלישי. אני רק רוצה להגיד רציתי להגיד שאנחנו גם עובדים בג'ירה, ורציתי לשאול אותך, אז את זה אני מכיר, רציתי לשאול איך אתם מנהלים רודמפ, תוך עניין רודמפ לטווח שנתי, איך אתם מציגים אותו? אז תראה, היום אנחנו בונים את הדבר הזה, בוא נגיד שאנחנו לא משתמשים היום בצורה הכי מסודרת בג'ירה לטובת העניין, אנחנו כן רוצים אולי להשתמש בג'ירה לטובת העניין הזה. היום אנחנו מנהלים את הרודמפ הארוך טווח בצערי, אבל זה מה יש עדיין בסוג של אקסלים כאלה ואחרים. כן מנסים לעשות כאן איזשהו שימוש בזה, אני ככה שיחקתי לאחרונה, בעזרתו של חי, מישהו שחי הפגיש אותי איתו, באדון שנקרא Structure, וניסיתי כאן ליצור איזשהו ניסיון לשימוש בסטרקצ'ר הזה כדי ליצור רודמפ בטווח ארוך, זה עוד בחיתולים, אבל פה אתה יכול לראות מין דוגמה כזאת, אני קצת אגדיל, שלמשל אני ניסיתי ליצור פה לפי שמות של רליזים כאלה ואחרים, נגיד של רבעונים קדימה, ותחת הרליז הזה לקבץ את האפיקים שאותם אנחנו רוצים לקדם בתוך הרליז הזה ולסגור, וכמובן שמתחת לאפיקים ייכנסו הסטוריז וכן הלאה, הנה כמו פה, וכן הלאה וכן הלאה, אבל זה כרגע ככה קצת בחיתולים, ולכן תשובה טובה יותר מזאת עדיין אין לי בשבילך. אבל הקונספט הוא, יבגני, תגיד לי אם גם אתם עושים את זה, כי נדמה לי שנתן שנמצא איתנו עוד לא לקח את הקונספט, שאפיק זה משהו שנכנס לרבעון, מתחיל ומסתיים ברבעון. אז ככה כשאתה מסתכל שנה קדימה... אפיק ברבעון? כן. בג'ירה זה ככה, ב-TFS האפיק הוא גדול והפיצ'ר ברבעון. אבל מה שחשוב זה שמעבר לספרינטים, מעבר ליוזר סטוריז שממופים לספרינטים, אפיקים ממופים לרבעונים. וככה... אפיקים ממופים לרבעונים או לרליזים רבעוניים, כן? כן, רליזים רבעונים. וככה אנחנו כן עושים, זאת אומרת, יש לנו אפיקים, כשהסטוריז שראית על הלוח, כל סטורי כזה הוא מחובר לאיזשהו אפיק של פיתוח, שהוא סוג של פיצ'ר אצלנו, והאפיק באמת הוא יכול להתמשך, כמובן הפיתוח שלו והעבודה עליו, אינטגרציה יכולה להימשך מעבר לספרינט אחד, אבל בסופו של דבר, כשאנחנו בונים רליז מסוים, אז עכשיו למשל ב-5G רליז רבעוני, אנחנו מתכננים ובסופו של דבר מתחייבים לכמות מסוימת של אפיקים שכולם צריכים להתכנס בתוך אותו רבעון. ומעבר לכלי, ואני מניח שעל זה ולדי ידבר ארוכות בהמשך, זה השגרות ומי מעריך והשיתוף של כל הצוותים, קצת ברוח סייף, אני כבר אומר, בטח יש פה לא מעט שמכירים את הסייף, אבל לא סייף לפי הספר. סייף של איירספן, סייף של ולדי. Dangerous safe. אוקיי, תודה ולדי. תודה על התשובה. כן, כן. ולדי, זה תומר, שאלה. המציאות הזאת שאתה מתאר פה, יש לה כמה וכמה רבדים של חיכוך גבוה. מה זה העובדים? כלומר, אתה פוגש אותם גם בדיילי, ואתה גם פוגש אותם כשאתה מדבר על אג'נדות שונות ועל להכניס דברים לארגון וכן הלאה. עכשיו, בשאלת הרטרוספקטיבה, דיברת על תכנון שנתי, אני פתאום קפצתי לראש מחשבה על רטרוספקטיבה שנתית, כלומר, להסתכל על ביצועים של אדם, או של... שקט. להסתכל על ביצועים של אדם או של קבוצה לאורך שנה. מה, אתם משתמשים בזה? אתם מסתכלים כאילו איך הקבוצה תפקדה לאורך 3, 4, 5, 10 ספרינטים? אני שומע את השאלה שלך, יש בה הרבה רבדים, כמו שאתה אמרת, על הרבדים של זה, אז בוא ננסה שנייה אחת לקלף את הדברים האלה אחד אחד. ככה זרקת, אני משתתף בדיילי, אני לא משתתף בדיילי. אני היום מנהל בקבוצת התוכנה, אני משתדל לא להיכנס לדייליז, אני לפעמים נכנס לדייליז, או מיוזמתי או מעצם זה שאני נמצא עם איזשהו סקראם מאסטר בתהליך של בוא נעבוד ביחד ונראה איך אפשר לשפר, הוא אומר לי, תראה, אני מתקשר וזה, לפעמים אני נכנס לדיילי ככה לשמוע, לראות דוגמה על איך עובר הדיילי שלו על מנת להיות מסוגל לספק לו פידבק מעניין, אם הוא לא יודע לתאר לי בעצמו מהם הקשיים ככה וזה. אבל מעבר לכך אני לא נכנס לדייליז, זאת אומרת, מאז שהפסקתי להיות סקראם מאסטר או חבר בסקראם,
אני לאו דווקא נכנס לדייליז, אם זה לא במטרה של, אתה יודע, שלשמה אני באמת צריך, בטח לא לאורך זמן וזה וזה. זה דבר ראשון. דבר שני, אמרת, מה הדבר השני? דיברת על רטרו, ולפני הרטרו דיברת על התכנון. התכנון הוא כרגע, הוא לא שנתי, אנחנו מנסים ליצור תוכנית כרגע לשתי רבעונים, כלומר חצי שנתי, ובמטרה היא בעצם אחרי שניצור את התוכנית הדו-רבעונית הזאת, שזה בעצם תוכנית חצי שנתית, בעצם להמשיך עם תהליך של תכנון מתמיד, כן? של continuous planning כזה או אחר, שבכל חודש נוכל לבוא ולתכנן עוד רובד אם צריך, או כל חודש-חודשיים עוד רבעון, על מנת שהדבר הזה יהיה עקב בצד אגודל, ולא נצטרך כל הזמן לעצור למספר ימים ולעשות מופע גדול מאוד, דווקא שעשינו לא מזמן, לאחרונה של effort estimation להמון המון פיצ'רים, ולאחר מכן תכנון שהוא קשה וסיזיפי להרבה מאוד פיצ'רים ותלויות וסיפור וכאלה. עכשיו לגבי רטרוספקטיבה ששאלת, אני גם מדבר על רטרוספקטיבות, אבל לשאלתך, הרטרוספקטיבה שלנו היא לאו דווקא מודדת את הביצועים של אדם כזה או אחר, או צוות כזה או אחר בהכרח. קודם כל, רטרוספקטיבה ב-level הצוותי היא בכלל אירוע של הצוות, ונועד למטרות שיפור המתמיד של הצוות, שהצוות בא לשם על מנת, זה עסק בזה, במטריצה של הוידאו, זזת לי פתאום. אז הצוות בא לשם על מנת לבוא ולהגיד מהם הנקודות לשימור, מהם הנקודות לשיפור, כל אחד מביא את הנקודה 2 הכי חשובות, לא לעצמו, כלפי הצוות, והוא יכול לבוא ולהגיד מהם הנקודות לשיפור או לשימור אצלי, מה הנקודות לשימור או לשיפור בדרך שבה הצוות עובד, או אני עובד עם חבריי, או שהצוות עובד מול כל מיני גורמים חיצוניים כאלה ואחרים. כן? החשוב ביותר משם זה שהתהליך הזה יעיל, ושהתהליך הזה יהיה, איך אומרים, שאנשים ירגישו חופשי לומר שם את מה שעל ליבם, וכמובן לקחת משם אקשן אייטמים, כי מה שרק נאמר, ואיך אומרים, על מנת לשחרר את הלחץ, הוא אומנם נחמד ברמה פסיכולוגית, אבל הוא לא תורם מעבר לכך, ומה שחשוב שכל רטרוספקטיבה שמתכנסים באמת ייקחו 2-3 אקשן אייטמים עיקריים כצוות, או את המינימום של האחד הכי חשוב שהצוות מצידי יכול לעשות, ועושים כאלה, לפעמים עושים הצבעה, אחרי שכבר מעלים את הנקודות לקראת הסוף או דברים כאלה, אבל בסופו של דבר את העיקר או את העיקרי, לוקחים אותו כאקשן אייטם, מנסים לשפר אותו לקראת החודש הבא, וכך מחודש לחודש, מחודש לחודש, הארגון כולו צריך למעשה להיות בווקטור של שיפור, כמובן שדברים חשובים, שיש עליהם איזה שהם תלויות של אינטרפייסים חיצוניים של הצוות, תלות בצוותים אחרים, בסטייק הולדרים, עניינים חשובים מאוד של יחסים כאלה ואחרים, ודברים כאלה שהצוות לאו דווקא תמיד יודע לטפל בזה בעצמו, חשוב גם ללכת ולקחת את זה מול הסטייק הולדרים הנכונים, כן, האנשים עצמם או המנהלים האישיים של האנשים וכן הלאה. מקווה שעניתי. אוקיי. אבל ולדי, אולי תגיד על הרטרוספקטיבה ברמת מנהלים גם, לא רק ברמת צוות. כן, אני אפילו הכנתי לזה שקף. שאלה מצוינת. זה למעשה שאלה מצוינת, ככה אומרים, רגע, אני אמצא את זה אולי, על הדרך. הנה, יש לי אפילו שקף על זה. תראו, אנחנו עושים רטרוספקטיבה כבר לא רק ברמת הצוות, אלא מעודדים ועושים באמת את הרטרוספקטיבה ברמה של כמה שכבות. אנחנו קוראים לזה מולטי-לבל רטרוספקטיב. זאת אומרת, השכבה הפשוטה והבסיסית שכולנו מכירים זה רמת הצוות. השכבות הפחות טריוויאליות, אבל הנדרשות לטעמי ולדעתי בכל ארגון, ואני מציע גם לכם לקחת, אם אתם לא עושים את זה, זה לעשות רטרוספקטיבות בכל הרמות. זאת אומרת, כל צוות עבודה, ומבחינתי פה אין הבדל בין הצוות האקזיקוטיבי של החברה, או של איזשהו סייט, לבין צוות הניהול של הובלה של איזשהו ריליז, לבין צוות הניהול של מחלקת התוכנה או מחלקת החומרה, כל צוות כזה מוזמן לעשות רטרוספקטיבה לעצמו, כן להתכנס פעם בחודש, ולהגיד מה עשינו טוב וכדאי לשמר, ומה הנקודות שאנחנו היינו רוצים לשפר, ולקחת משם אקשן אייטמים. היום ב-Airspan כבר תקופה די ארוכה אנחנו עושים את זה ברמת הריליזים, שזה בעצם אומרים שהם מכנסים לתוך חדר אחד, או לתוך אולם וירטואלי אחד, כן? היום אנחנו עושים את זה בטימס.
את כל המנהלים וכל הרמות שנוגעים איך אומרים, בביצוע ובדלבור של ריליז שלם, בעצם יש שם מ-PLMים ומרקטינג למנהלי R&D והתוכנה, חומרה, אנשי טסטים, אינטגריישן ו-SVG, אני לא יודע מה, אנשי quality, אנשי customer support, כולם מגיעים לחדר אחד, מתכוננים, יש לנו framework כזה של פגישה, של בערך שעה וחצי מסודר, בהתחלה נותנים איזשהו מבוא קטן כזה, ומספרים איך בנה הפגישה, אחר כך נותנים דקה, אם זה הרבה משתתפים, אז לא מעבר לדקה, לכל אחד נושא אחד לשימור, לאחר מכן עוד סבב כזה טיפה יותר ארוך של, אם הראשון היה נגיד רבע שעה, 20 דקות, אז השני יכול להיות חצי שעה, קצת יותר נקודות לשיפור. הדבר הזה נרשם, נגיד אם אני מוביל את הפגישה, אני רושם את כל הנקודות ומי העלה אותם. לאחר מכן משאירים בסוף נקודה לדיון, אחרי שעושים איזושהי הצבעה, אבל הדברים העיקריים באמת מבצעים שם דיון טיפה יותר רחב, 5 דקות או משהו בסגנון הזה לנושא, ומשם לוקחים אסופה של אקשן אייטמים לשיפור במהלך הרבעון הבא או הריליז הבא. עשינו את זה כבר למספר ריליזים בחברה, גם ב-4G, גם ב-5G, וזה מעניין ויש לזה אימפקט מאוד גבוה. אנחנו עושים כאלה תרגילים גם ברמה של אנשי, של קבוצת הניהול של מחלקת התוכנה, וגם זה ככה נשמע... ולדי, יש לי שאלה לגבי הנושא של הריליס. איך אתה מפעפע את מה שנלמד על ריליס א' לאנשים שלא ישתתפו בריליס א'? אוקיי, אז בסדר, תראה, קודם כל ברמת המנהלים זה די קל לעשות, כיוון שהמנהלים מטבע הדברים יותר שותפים לריליזים השונים. כל המנהלים נמצאים בריליס רטרו? כן, כן, כל המנהלים נמצאים בריליס רטרו ללא יוצא מן הכלל, אז באמת אמרתי, זה אסופה של כמה עשרות אנשים שמגיעה לשם, בסדר גודל של 30 איש לאירוע, זה בסדר גמור, אז כך שזה זה, ואתה יודע, מי שחדש, אז או שהוא פוגש... זה עונה לשאלה. איך? כן, זה עונה לשאלה. זה עונה לשאלה, תודה. מצוין. אוקיי, מצוין. בינתיים נחזור ככה לפלואו ותרגישו חופשי שוב לכתוב ולשאול ולנהל דיון, זה מצוין, אני בדיוק ככה רציתי שזה יתנהל. אוקיי, אז כאן דיברנו, כאן המשכנו. מה עוד אנחנו רוצים ככה כחלק ממטרות בעבודה שלנו ובעבודה שלי פה בארגון? אנחנו רוצים empowered people and teams. אז זה קל להגיד, אבל קשה לעשות, ואני מבין שכולם רוצים את זה, כן? מסתם, כולם. זה כמו להגיד שלום עולמי כמעט. אבל, אוקיי. אז דיברנו, אבל מה הכלים לעשות את זה? אז, אוקיי, אני חושב שהכלי שהצגתי מקודם, זה היה אחד הכלים. זאת אומרת, לתת למישהו את האחריות ואת הסמכות, להיות feature owner למשל, זה אחד הכלים. עוד כלים שדיברנו עליהם, זה כמובן לבצע את רטרוספקטיבה, כמה מפתיע שכבר הספקנו לדבר עליו. מעבר לכך, זה גם לבוא ולתת לכל אחד בארגון ראייה לטווח ארוך, ככל הניתן, כדי לחבר את האנשים למטרות הארגון, למיילסטונים שמתוכננים, ובעצם לבוא ולהגיד איפה הצוות שלי בתוך המאמץ הגדול הזה, ואיפה אני ספציפית. כנראה יכול להיות בתוך המאמץ של הצוות שלי קדימה. זאת אומרת, הרצון שלנו זה שכל אחד בסופו של דבר, לא יודע, מהעשרות הרבות של האנשים שעובדים על כל אחד מהפרויקטים, ידע בדיוק מה תוכנית הפרויקט, במינימום, לרבעון. זה לא רק שכל אחד ידע, זה כל אחד ישפיע. כן, כל אחד ידע, ישפיע על התכנון, ישפיע על הביצוע, יוכל להרים פלג ולהגיד, חבר'ה, התכנון וה-effort estimation שנעשה על ידי המובילים הטכנולוגיים, ותכף נדבר איך זה נעשה, על ידי המובילים הטכנולוגיים והמנהלים של התחום שלי, שגוי. אני רוצה לאתגר אותו, אני רוצה להרים פלג, לא לקחנו בחשבון א', לא לקחנו בחשבון ב', להשפיע. ולדי, אני שנייה מנסה להבין. אתה כאילו אומר, כאילו המנהלים בונים תוכנית, ואתה נותן למהנדסים להגיד אם הם תכננו טוב או לא, או שהמהנדסים שותפים בתכנון. תראה, המהנדסים שותפים לתכנון, אנחנו כמובן לא מתכננים, נגיד, ברמת האירוע התכנון, לא מביאים לשם את כל ה-150 איש שהולכים, לא יודע אם זה כמובן, אבל ככה זה אצלנו, לא מביאים לשם את כל ה-150 איש שהולכים לבצע
תוכנית, זה גם לא נשמע לי הכי יעיל. אנחנו כן מביאים לאירוע התכנון כיום, מובילים טכנולוגיים, כלומר מהנדסים שהם אקספרטים בתחומים כאלה ואחרים. למעשה כל אחד מראשי התחומים השונים שמגיעים לשם, או הפרודקט אונרים נקרא להם, הוא מביא לשם את כל האנשים שהוא חושב שהוא צריך, על מנת לבוא ולתת הערכת מאמצים טובה ראשונית. ראשונית, אבל אחר כך כל צוות. ראשונית, נכון. אחר כך אנחנו לוקחים את התוכנית הזאת, נותנים אותה לצוותים, ומספרים, אומרים, תראו, בנינו כאן תוכנית ראשונית של רבעון קדימה, או של 2 רבעונים קדימה, בואו רק אחד נדבר, נלמד אותה, וכל אחד ברמה שלו, כן, אחרי שאתה בסופו של דבר, גם אם תכננת כמה עשרות פיצ'רים, בסופו של דבר צוות בודד למשך 3 חודשים קדימה, עושה כמה פיצ'רים בודדים מתוך כל העשרות שתוכננו, אוקיי? אז בסופו של דבר כל צוות צריך לדעת להסתכל על כמה פיצ'רים קדימה, לראות גם את ה-effort estimationים שנעשו על ידי הצוות הזה שנתן את הערכות הראשוניות, לדעת ללמוד, לשבור את זה קצת יותר פנימה, להיכנס לדיטלס, לאו דווקא במאמץ ארוך במיוחד, אבל עדיין זה משהו שהם נדרשים לעשות, ולאתגר איפה שהם מסכימים מצוין, איפה שלא מסכימים, מעולה. בואו תאתגרו את הערכה, תגידו איפה פספסנו, איפה זה, גם נלמד וגם נשנה את הערכת הזמנים ואת התכנון בהתאם. עניתי לך, חיים? כן. אבל באופן הזה אתה עכשיו יכול לבוא לצורך העניין למנהל, למנכ"ל, להגיד לו, אני עכשיו אעמוד בתוכניות לדצמבר, בסוף השנה? הוא לא עושה שנה שלמה. אני רוצה רגע להגיד משהו, כי גם תומר שאל, בהרבה מקומות צריך לעשות תוכנית שנה וגם 2 קדימה. בפרויקט עכשיו שוולדי מרוכז בו ב-5G, זה משהו חדשני. בגלל שהוא כל כך חדשני, זאת הסיבה שמתכננים רבעון 2 קדימה, וגם על הרבעון השני עוד צפויים הרבה שינויים, אבל ככל שזה יבשיל, יכול להיות שבעוד חצי שנה הם כבר יהיה להם תוכנית שנה ושנה וחצי קדימה. לכן בכלל, אני רוצה להגיד פה לכולם, הטווח של המתכננים, לפעמים חושבים שבאג'ל מתכננים רק ספרינט, אז לא. מתכננים לכמה טווח שאפשר, אז לכן כרגע בפרויקט שוולדי מדבר עליו, זה חצי שנה קדימה ולא שנה. לא מצפים מהם לתכנן יותר, בגלל שזה משהו שהוא מאוד חדשני. אבל עם השיטה... היא מאפשרת לתכנן גם שנה, זה מה שרצית להגיד. שזה שאצל ולדי הם עושים עכשיו חצי שנה, זה לא בגלל השיטה, אלא זה בגלל הבשלות של המוצר. אני צודק, ולדי? כן, בהחלט. גם בשלות של המוצר. לא, אבל גם אני חושב שבכל תכנון, אנחנו מכירים בעצם, יש איזשהו מין חוק כזה שאומר, שככל שאנחנו מנסים או מתיימרים לתכנן מאמץ גדול יותר ולטווח רחוק יותר, רמת הדיוק שלנו הולכת ויורדת ככל שאנחנו הולכים יותר ויותר רחוק. למה? כי אנחנו מכירים את המציאות, הרי המציאות היא שברגע שאנחנו מתחילים עם התוכנית מתחילה להשתנות. וחלק מהעניין זה שיש תעשיות שבהן זה ממש ממש כאוטי, זה ממש, אתה יודע, ברגע שאתה מתחיל, ולכן זה יהיה בזבוז לעשות תכנון מפורט גם לדברים שנמצאים חצי שנה קדימה. זאת אומרת, כדאי לתת את המטרות, כדאי לזהות את המטרות ולהתכוונן אל המטרות האלה. אבל ללכת למקום שלהגיד שאנחנו באופן ודאי עושים את התוכנית הזאת, זה קצת סותר את אבני היסוד של האג'ייל. בואו נגיד שאנחנו רוצים, בכל מקרה, גם אם עשינו תכנון רחוק, אנחנו רוצים עדיין להיות מספיק גמישים וללכת עם השינוי, לעומת להיצמד לתוכנית, כן? אז זו שאלה, בכל ארגון אני חושב שאנשים יודעים פחות או יותר למה לצפות מבחינת כמה רחוק כדאי לתכנן בצורה פרטנית. מאוד מאוד כדאי, כמו שחי אומר, כדאי שיהיו לנו מטרות, שהן מטרות ארוכות טווח גם לרמת 5 שנים, אם אנחנו באמת רוצים לנסות לזהות איזשהו עתיד ולבנות איזשהו עתיד, כי יש דברים שלוקח זמן לבנות אותם, ודווקא בגלל שהמציאות משתנה כל הזמן, אז כאן הרבה דברים לא נוכל לסיים אותם ברמה של כמה חודשים ואנחנו שם. אבל זהו, תכנון לטווח ארוך, אני חושב שאנחנו רוצים להגיד פה בלב שלם, שהוא חשוב כדי לדעת מה לעשות עכשיו. הוא יותר חשוב כדי לדעת מה לעשות עכשיו, משהו חשוב כדי שאנחנו נדע למה לצפות בסוף השנה.
למה לצפות בסוף השנה? אבל אמיר, יש ארגונים כמו אלטה שהם מצפים מהם, הלקוחות והנהלה, כן לתת יעדים, ובסדר, אז באמת, אנחנו... לא אמרתי לא לתת יעדים, לתת יעדים כן, אבל האם המציאות היא שהיעדים האלה נשארים רלוונטיים? אני לא מכיר כזה ארגון, אני מצטער, יכול להיות אני מכיר את הציפיות, אני לא מכיר את המציאות. אני רגע רוצה לדייק את מה שאמיר אומר, שיש שינויים ולא תמיד עומדים ב100%, אבל באג'ייל, ואני תכף אשמח שיבגני ייתן תמצית למה שהוא סיפר לנו במיטאפ שעבר, שבאג'ייל מתברר שבתהליכים נכונים של אג'ייל אפשר לדייק יותר מאשר דייקנו קודם. יבגני, אתה רוצה להגיד על זה משהו? אני רוצה להוסיף משהו רגע, אנחנו... יבגני אחרי נועם. בצ'ק פוינט היינו עושים PI פלנינג, שזה אחת ל-Q, שזה נלקח בעולם הסייף, ואחד הדברים אני הובלתי את התהליך, אחד הדברים שתמיד הייתי אומרת, קודם כל זה כמובן לא במקום אג'ייל, זה לא מחליף אג'ייל, אלא זה בא ליד, כדי שיהיה לנו איזו יכולת לראות את התמונה הרחבה, לראות למה אנחנו מתחברים, למה אנחנו מחוברים, למה אנחנו מתחייבים, ולגם אחד הדברים שאנחנו נוכל לדעת מה, בעולם האג'ילי דברים משתנים. לפחות נוכל לדעת מה אנחנו משנים על חשבון מה. אוקיי? עצם זה שיש לנו תוכנית, ואנחנו החלטנו תוכנית ל3 חודשים, זה לפחות אנחנו יודעים, אוקיי, יש איזה משנים כיוון, זה בסדר. לפחות אנחנו יודעים גם על חשבון מה אנחנו משנים את הכיוון הזה בצורה הרבה יותר מדויקת. זה בדיוק מה שאנחנו מנסים עכשיו לעשות, ליצור נגיד תוכנית ארוכת טווח של חצי שנה קדימה. כמובן שהחודש הקרוב או החודש הזה אנחנו כבר שברנו אותו לפרוטרוט, עובדים עליו והכל. את החודש הבא אנחנו רואים כבר בבירור וגם עליו ומתחילים לעבוד בפירוט. אבל קדימה אנחנו שמים אבנים גדולות בתוכנית, והשאיפה היא שבצורה כזאת של להכיר בצד אגודל חודש אחרי חודש, נוכל לבוא ולהתקדם בהבנה שלנו, שכל הזמן הטווח המתקרב, אנחנו בעצם נבוא ונראה אותו הרבה יותר טוב, נפרק אותו וכן הלאה. את הטווח הרחוק נדע גם כן להבין מה ההשפעה של השינויים שהתרחשו היום, ועומדים להתרחש תכף, כי אנחנו מבינים אותם. למשל, סתם דוגמה, המציאות העסקית השתנתה, נכנסו הזדמנויות חדשות, היו עיכובים בלתי צפויים, באיזה שהם third party, אני לא יודע מה, חומרה או תוכנה או כל דבר אחר, בסדר? אז כל הדברים האלה אפשר לבוא, ואפילו סתם כן, אנחנו תכננו לא מספיק טוב ואיחרנו איפשהו, כן, אבל זה מייצר מציאות אחרת, כיוון שלאו דווקא תמיד הכלים הם גמישים עד כדי כך שיש לך אינסוף משאבים, זה לא נכון, אז תמיד אפשר לבוא ולהגיד, אוקיי, אנחנו מסוגלים לבוא ולשים תוכנית ארוכת טווח, שהיא תוכנית הבסיס, ואם אנחנו הולכים וכל הזמן, כן, מייצרים איזשהו מעקב אחרי התוכנית הזאת, ובעצם הופכים את התכנון לא למשהו שקורה פעם, אלא משהו שקורה כל הזמן, בצורה חוזרת ונשנית, גם התכנון טווח ארוך וגם הסתכלות על התמונה הארוכת טווח, אני חושב שאפשר להמשיך ולנצח ככה גם לאורך טווחים מאוד יותר ארוכים, כמובן שככל שרחוק יותר, כך פחות מדויק, אבל לכל אחד מכם יש את ה... אני אשמח שיבגני ידבר פה קצת, כי נועה דיברת על רבעון ובלאדי על חצי שנה, ויבגני במיטאפ הקודם דיבר איתנו על רודמפ גם של 5 שנים. אז אולי אתה יכול בכמה מילים לחזור על העקרונות, יבגני, אם אתה מוכן. אמנם שילמתי לך... כן, בגדול... כן, תודה. בגדול מאוד מסכים עם מה שוולדי אמר, ואנחנו גם עובדים ככה, אנחנו מפרסמים בטווח הקרוב, כלומר את האפיקים הקרובים ברזולוציה מאוד מאוד קטנה, משימות יום עד 3 ימים, ולטווח היותר רחוק, כלומר תוכניות רבעוניות ושנתיות, אנחנו מפרקים לאפיקים ברזולוציה של עד 3 חודשים, זה פחות או יותר הרזולוציות אצלנו. ויש לנו גם תוכניות... האם אתה מצליח להתחייב ללקוח, לקוח בא, האם קורה שאתה מבטיח ללקוח שהוא יקבל משהו בעוד שנה, שנה וחצי, שנתיים, ועד כמה אתה מצליח לעמוד בזה, וגם תגיד רגע מי אתם, איזה חברה ומה זה, כי לא כולם פה יודעים. כן, שלום, אז אני מחברת סמסונג, מנהל קבוצת בינה מלאכותית בחטיבת הזיכרונות. אנחנו מפתחים טכנולוגיה חדשה
שמבוססת על בינה מלאכותית בשביל לשפר את הזיכרון עצמו. האמת שזה מאוד מתקשר לעבודה של ולאדי, כי בעצם מדובר גם במערכת תקשורת, בסוג של מודם זיכרון, שמעביר אינפורמציה מקום למקום, מזמן אחד לזמן שני, שזה בעצם זיכרון. אז יש את כל המרכיבי התקשורת, והייתי בעבר מהנדס תקשורת של וי-פיי בטקסס אינסטרומנטס, אז מאוד מתחבר, אני פחות או יותר מבין על מה ולאדי עובד. אז תחומים מאוד דומים, מקבילים, הייתי אומר. אנחנו מתעסקים, הקבוצה שלנו מתעסקת... ולשאלתי, כמה אתה מצליח? לקוח מבקש משהו לעוד שנה. אתה יכול לתת, אתה מסתיר משהו... האמת תראה, האמת שהמודל אצלנו שונה, בגלל שאנחנו קבוצת מחקר, אנחנו מתחייבים ללקוח שלנו רק דברים שהם כבר, המחקר בהם מסתיים וצריך רק לעשות פיתוח. אז בדברים האלה אנחנו לפעמים מתחייבים גם לשנה קדימה, אבל שם החוסר ודאות כבר קטן, כי בעצם להמציא טכנולוגיה חדשה, לפתח טכנולוגיה חדשה, אלא רק לעשות פיתוח חומרתי או תוכנתי, ששם הרבה יותר קל לתכנן, כי יודעים מה צריך לעשות. אז בדברים האלה אנחנו תמיד עומדים בלוחות זמנים, כי חוסר ודאות קטן מאוד. אבל גם במחקר שאנחנו עושים, ופה על המחקר שלנו אנחנו כמובן לא יכולים להתחייב אף פעם, אנחנו בדרך כלל בכלים של אג'ייל מאוד עוזרים לנו כן לעמוד ברודמפ השנתי, בוא נגיד בשלוש השנים האחרונות. ואתה אומר איפה שכבר נעשה מחקר שנה קדימה, תוכנה חומרה, אתם מצליחים לעמוד, זה גם לא מובן מאליו. הרי יש המון אנשים, ויש קורונה, ומחלות ועזיבות, זה לא כזה מובן מאליו שאתם מצליחים שנה. כן, אבל בדרך כלל ברגע שאין מחקר וזה רק עניין של פיתוח, הרבה יותר קל לתכנן, כי זה רק בעצם ניסיון של המנהלים, לתכנן משימות שכבר די יודעים מה צריך לעשות. כמובן שאצלנו לא מדובר בסדר גודל כל כך גדול, הצוותי תוכנה שלנו הם הרבה שנים, ולפחות בקבוצה שלי, רוב המשאבים הם מחקר, אז זה לא הסדרי גודל האלה של ולאדי. תוכניות, כשמדובר בכל כך הרבה אנשים, אז הכל נהיה הרבה יותר קשה. כן. אוקיי, קשה. קשה זה, בשביל זה אנחנו פה. נכון. תראה, אז אני שנייה אחת, אני שכחתי שכשהתחלתי להציג את הסלייד הזה, בעצם מה מטרתו העיקרית. אני נכנסתי פה רגע לדבר על כל מיני מושגים, ודווקא אני שמח שהיה פה דיאלוג, אבל אני רוצה להזכיר לכם מה הסיפור פה. הסיפור פה זה self-assessment. מה זה self-assessment? ישבנו ואמרנו, איך אפשר לשפר את הרטרוספקטיבה הצוותית בארגון שלנו. אז מעבר לעקרונות כאלה שכבר דיברנו עליהם, זאת אומרת לבוא ולהכין נקודות מראש, ולדבר על לשימור ולשיפור ולקחת אקשן אייטם, אנחנו הצענו לצוותים שלנו את המודל הבא, שאותו גם הצגנו למנהלים השונים בארגון, והם אישרו אותו ונראה להם סבבה. ועכשיו אנחנו מנסים להטמיע את זה אצל הצוותים. זאת אומרת, באנו והבאנו להם אוסף של כל מיני עקרונות או ערכים כאלו, שהיינו מצפים שכל אחד מהצוותים ימדוד את עצמו, זאת אומרת, ישים לעצמו מין ראי קטן, כמו שציירתי כאן עבורנו, שמתי פה איזו תמונה של מראה קטנה, שהוא יוצר לעצמו ראי, איפה הוא עומד ביחס לערכים האלה שהארגון מנסה לקדם, חשובים לארגון. ובעצם אלה המערכים המרכזיים שאנחנו מציעים לצוות לבחון את עצמו אל מולם, בצורה מתמשכת. זאת אומרת, מבחינתי יש אופציה לשים אותו, לא יודע, את הערכים האלה מצד שמאל באקסל, באיזשהו טבלת אקסל, ואחר כך שכל עמודה יהיה איזשהו חודש מסוים, והצוות ככה תוך כדי שהוא עושה רטרוספקטיבה חודשית, ינסה לתת לעצמו גם כן איזשהו ציון או צבע, למשל ירוק, זה אנחנו חושבים שאנחנו מצוינים שם, צהוב זה אומר שאנחנו יש מה לשפר, ואדום זה כנראה שאנחנו פה לא משהו ויש הרבה איפה לשפר. זאת אומרת, זה גם איזשהו כלי שבנינו, ובכלי הזה אנחנו מציעים לצוותים להתייחס לכל הערכים שכתובים כאן, זאת אומרת, גם איך ועד כמה איכותית ואפקטיבית את הפרספקטיבה החודשית שלנו, גם עד כמה אנחנו שותפים ומבינים את ה-release planning לטווח הארוך, כיוון שהטווח הקצר אצלנו זה given ואין מה לדבר עליו בכלל.
איך אנחנו, עד כמה אנחנו שותפים למאמץ של Continuous Quality, ופה אני כתבתי drawbacks per code, זאת אומרת, עד כמה אנחנו מבינים מהם ההשפעות פר שינוי קוד, עד כמה אנחנו יודעים לבוא ולעקוב אחרי ההשפעה של השינויים שאנחנו מכניסים, או התיקונים שאנחנו מכניסים, גם על הסניטי היומי ועל הרטרוספקטיבה, ועל הרגרסיה של כל התוכנה שרצה אצלנו פעמיים בשבוע. איך אנחנו בכלל אל מול definition of done של כל פיצ'ר ופיצ'ר עומדים. כמובן שאנחנו מציעים להם להסתכל על ה-execution vs planning, כלומר מה תכננו לספרינט ומה ביצענו בספרינט, עד כמה אנחנו קרובים לתכנון, אם פספסנו אז מה קרה. וגם כן דברים שאומנם, איך אומרים, last but not least, זה שלושת השורות האלה שבשיחה עם מנהלת HR היא מאוד התעניינה בהם, וככה שמחה לשמוע ולראות שהם נמצאים כאן אצלנו על רשימת הערכים. זה בעצם הדברים שהם הערכים, relationships, בפנים ובתוך הצוות ומחוץ לצוות. ועד כמה אנשים מרוצים, זאת אומרת, עד כמה הצוות חושב שהפרטנרים שלו והסטייקהולדרים מרוצים מתפקודו, וגם עד כמה אנשי הצוות מרוצים מעבודתם. כן, זה בעצם בכל המובנים. ולדי, מה עם שביעות רצון של הלקוחות, לפחות הלקוחות הפנימיים? אז הנה, זה ה-satisfaction of the partners, זה בעצם כאן. זאת אומרת, כל מי שהוא מחוץ לצוות, זה בעצם ה-satisfaction של הלקוחות. והצוות, אנחנו שואלים אותו, תעריכו את מה דעתכם על השביעות רצון של הפרטנרים הפנימיים שלכם, הלקוחות הפנימיים, הסטייקהולדרים השונים, אם זה, לא יודע מה, מנהלי פרויקטים, מנהלים כאלו, צוותים שפלים וכן הלאה, בסדר? אז זה הטול, וזה הכלי, וזה בעצם האירוע שאותו רציתי כאן לתאר. זה הרבה מעבר לכל אחד מהשורות בנפרד כאן. ולדי, הנושא של ה-Continuous Quality שכתבת, זה אחד מהבסיסים לעמידה ביעדים גם לתוכניות שנתיות, שזה מעניין הרבה מהפורום פה. כי אם כל הזמן עושים את האינטגרציות, אם כל רבעון גומרים משהו שהוא באמת גמור, עם האינטגרציות שלו בין כולם, עם הבדיקות, עם התיקונים, אז גם אם יש עיכוב, יודעים אותו מראש, יודעים לנהל אותו, גם אם יש עיכוב לתוכנית השנתית, אז בסוף הרבעון אנחנו יודעים אם עמדנו ביעדים, והיעדים צריכים להיות מנוסחים לא סיום דיזיין או סיום פיתוח ותחילת בדיקות, אלא חלק מהמוצר שסיימנו אותו ובדקנו אותו, כולל פרפורמנס, כולל רגרשן, כולל הכל, זה גם דליברי החוצה, לפחות כל רבעון דליברי גדול, כמובן. אני רוצה לספר לך חי, ולהוסיף על דבריך שהם נכונים כמובן, שאנחנו בארגון שלנו מעדיפים, וזה כבר כאן לאורך תקופה ארוכה, מעדיפים את היציבות מאשר להוסיף. כלומר, אם יש לנו איזושהי דילמה בין לספק מוצר שכבר מה שכבר דלברנו בו, פתאום נהיה לא יציב או לא טוב או לא תקין, אל מול הוספה של קונטנט חדש, אנחנו כמובן מעדיפים את היציבות מעל הקונטנט החדש, אם זאת הדילמה, כן, שלא, זאת אומרת, שזה יהיה מאוד מאוד, זה ערך ברור, ואם זה אומר שצריך גם להשפיע על תכנון, אז משפיעים על תכנון, והרבה פעמים בשיחה של תכנון ריליז, או של execution forum כזה או אחר של איזשהו פרויקט, אם אנחנו מזהים ירידה ברמת ה-quality, ירידה ברמת ה-stability, ירידה ברמת ה-performance, אנחנו מזיזים כמובן בשיתוף פעולה עם PLM, כן, עם פרודקט, אבל מזיזים אם צריך את הקונטנט החדש קדימה, ונותנים לצוותים יותר capacity לתיקון הבאגים, תיקון הבעיות, ובעצם להחזיר את היציבות על כנה. אנחנו עושים את זה בצורה בפועל. והגישה שאמרת עכשיו, ולדי, מאוד מאפשרת שקיפות איפה אנחנו באמת עומדים, חוסכת ההפתעות שיש תמיד בסוף רליס או לקראת דליברי. אז גם אם יש עיכוב, יודעים את זה, לא מופתעים. נכון. אז תראו, על הכלי של Continuous Improvement של ה-Multi-Level Retrospective, אני חושב שכזה דיברנו לא מעט, כבר אין כאן מה לומר. Quality. אולי כמה מילים על Quality. אז תראו, יש לנו... לפני רגע אמרת כמה מילים על Quality, אבל תמשיך. כמה מילים נוספות על Quality, כדי לדייק עבור אמיר. אז אני מצאתי כאן את הדבר הזה, את התמונה הזאת, ובעצם ככה, בבא אני מנסה להגיד פה את התמצית. Quality זה משהו שהוא אפשרי, כן? כניגוד לבלתי אפשרי. אבל איך עושים אותו? בסדר, איך עושים אותו זה לא פשוט.
עכשיו, הגענו לאיזשהו מצב בעבודה שלנו, שאנחנו מסוגלים להגדיר quality criteria ברור. ו-quality criteria ברור זה quality criteria לא אבסולוטי. זאת אומרת, הגענו למצב שאם נגיד פעם לפני מספר שנים, או לפני שנים רבות, ככה כשמספרים אגדות, מישהו פעם אמר, אנחנו רוצים 0 בעיות כאלה ו0 בעיות, זה בסדר, אוקיי, העולם האמיתי הוא באמת כמובן מסובך יותר וקשה יותר מזה. מה שכן אנחנו, והוא גם דינמי יותר, מה לעשות, וגם בהסתכלות על כל ארגון, ביחס לאיפה אתה עומד אל מול המטרות האבסולוטיות שלך, אתה הרי כמעט אף פעם, גם בחיים, אין קפיצות מיידיות של איזשהו לב כזה מ-0 ל-100. אתה תמיד רוצה ללכת ולהשתפר אל מול הקיים, מה שנקרא טיפין, או צעד אחרי צעד. וככה אנחנו נמצאנו את הדבר הזה שנקרא quality criteria. בהתחלה חשבנו שליצור quality criteria אחיד, שפעם אחד יושבים עם product managers, מגדירים אותו פעם אחד, ולשם שואפים כל הזמן, וכמובן לא משיגים אותו כמעט אף פעם, וכל הזמן עם לשון בחוץ, ומשהו לא עובד, וכעס, ועומס, וזה בעיות. אוקיי, אז אמרנו בסדר, בואו נעשה quality criteria משתנה, כלומר בסדר, אנחנו יודעים כולנו מה מצב הפרודקט שלנו היום, אנחנו מבינים לאן אנחנו רוצים ללכת, אבל בואו נגדיר יעדים שניתנים להשגה. זאת אומרת, נעשה משא ומתן כזה או אחר, זאת אומרת, משהו שמצד אחד מאפשר לפרודקט מנג'רס להתחייב אל מול לקוחות, כן, שיפורים כאלה ואחרים, או בעצם פיצ'רים, אם תקראו לשיפור בפרפורמנס, גם כן זה סוג של פיצ'ר כזה או אחר, ומצד שני, לנו כ-R&D להתחייב אל מול הפרודקט על עמידה בשיפורים הללו. וככה נולד ה-Clear Quality Criteria, על מנת שזה יהיה מוחשי וגם ברור לכל, כי הרבה פעמים המתח בארגון שלנו לפחות היה נסוב מסביב לשאלה הזאת, אז מה בעצם האיכות של המוצר שלנו כעת? וצריך כל הזמן, אתם יודעים, לחפש דוחות כאלה ואחרים ולרדוף ואחרי זה מתכנסים לאיזו ישיבת go no go, איזו ישיבת release, עם הרבה מאוד משתתפים ומתחילים לגלות שיש שם נושאים שבכלל אף אחד לא יודע עליהם, ואז כן, לעצור, לא לעצור, הנה, אסף היה שם יותר ממני בעברו, כן, ושמע שם, המתח היה בסיור. אז בעצם מה שאנחנו אמרנו, זה אמרנו, אוקיי, אנחנו נעשה, כל פעם שאנחנו רוצים ללכת לצעד הבא, תיאום ציפיות אל מול הפרודקט, נגדיר יעדי איכות ברי השגה, ועליהם נעקוב, וניצור גם איזשהו כלי ויזואלי, שאני אשמח לתת לכם להציץ עליו, שנקרא דוח איכות של גרסה. היום יש לנו דוח איכות כזה לכל סוג או לכל פלייבור של פרויקט, שבו אנחנו רוצים לשחרר גרסה ללקוחות בסופו של דבר פעם שבו בעצם כל הפלייבורים של הפרודקטים שלנו נבדקים מול כל אחד מה-quality criteria, אנחנו יודעים לבוא ולצייר בצורה ויזואלית, כמו רמזור, לכל סוג כזה של מדד האיכות, כן, KPI של איזושהי פונקציונל במערכת שלנו, ירוק, צהוב או אדום, כשבירוק זה אומר אנחנו, לא יודע מה, עד כדי 10% קרובים למדד, צהוב זה אומר אנחנו בין 10 זאת אומרת, אנחנו גרועים יותר מ-10% ועד ל-30%, סתם דוגמה, או 25%, ואדום זה כמובן מתחת לטרשולד הזה, וגם יודעים ככה לספק עוד כל מיני אינפורמציות בזריזות, אם זה מספר באג, או מדד האיכות, או עד כמה באמת, או אם זה למשל בתקשורת, אתם יודעים, מדובר הרבה אחד בטרופוטים, כן, אז אוקיי, מה בעצם הטרופוט, והוא מצויר ככה על האדום, אם יש בעיה בטרופוט, או אם יש בעיית יציבות, שאנחנו חוטפים קורים כשהמערכת עובדת, אז כמה קורים קרו, עם איזשהו לינק ככה לקורים, זאת אומרת, הצלחנו לבנות כאן איזה כלי תומך החלטה, הכלי הזה עוזר לנו גם לעקוב בצורה חוזרת ונשנית, אנחנו מריצים היום רגרסיה על מערכת התוכנה שלנו פעמיים בשבוע, באופן קבוע, על כל הפלייבורים, ועבור כל הפרויקטים כמעט, וגם, אז הכלי הזה הוא בעצם תומך עבודה כל הזמן, זאת אומרת, אם יש איזושהי רגרסיה שקרתה שם אל מול אחד המדדים, אנחנו יודעים ישר לזהות אותו, לדבר עם אנשי הבדיקה, למצוא את אותם באגים ייחודיים שגורמים לבעיה ולטפל בהם, וגם כשאנחנו מגיעים קרובים לאיזושהי נקודת החלטה של האם כן או לא לשחרר ריליז ללקוח, אז התמונה היא מאוד מאוד ברורה, וכמעט ואין שאלות ולא צריך לשאול שאלה על שאלה ועל שאלה על שאלה, התמונה היא מאוד מאוד ברורה, אנחנו ככל שמתקרבים לתאריך הריליז, יודעים כמה ומה מפריע לנו יותר, יודעים להתפקס על אותם נושאים,
על מנת לבוא ובסופו של דבר לשחרר בזמן, או כמה שקרוב לזמן, עדיף לפני הזמן. לדעתי, אם אמרנו בזמן, השעה 6, השעה 6, ואני מציע לעצור פה, ולעשות, נקבע לעוד איזה שבועיים או 3, באותו איזשהו יום רביעי ב5, ונתן לך להמשיך, כי אני יודע שיש לך עוד הרבה מה לומר. אז ברשותך... גם להראות לכם את הכלי הזה נחמד, אני אוכל בפעם הבאה. אנחנו נעשה פגישת המשך, רק שאלה אחת בכן או לא, ובפעם הבאה תפרט, האם אג'ייל זה רק לתוכנה, או שגם אפשר לעשות גם חומרה באג'ייל? לא, זה רק תוכנה. לא, סתם. טוב, אז בפעם הבאה נדבר גם על זה. אני יכולה להמשיך איתך, זה לא רק להייטק. נכון. אני חושב שאפשר לעשות אג'ייל בכל מקום. בדיוק. אז תומר וגלית נמצאים איתנו ברכש ולוגיסטיקה, ושם גם... זה יהיה מעניין. כבר בארגון שלנו אנחנו מנושים אותו בחלק ממחלקת החומרה, למשל ב-FPGA, ואנשים שם מאוד מבסוטים ומרוצים מהתהליך ומה... בסדר, אז נועה, את באחד המיטאפים, תספרי לנו איך עושים אג'ייל בכדורעף חופים, או לא יודע במה. אצלנו מכניסים את זה ל-HR, אז אם אתה... יפה מאוד. מי זמר ב-HR? ליאור אגסי. ליאור, אוקיי, ליאור. טוב, אני רואה שיש פה הרבה נושאים להרבה מיטאפים, או להרבה פורומים. גם נתן פה, ונתן מוביל פורום של אג'ייל בחומרה. אז קודם אמרת חומרה, אז יש לנו פה... תודה רבה, תודה וסליחה שאיחרנו ב3 דקות.